כלית בנק לאומי, רקפת רוסק המינוח, שלום. שלום קרן. לקוחות עדיין לא אוהבים את הבנקים. אומרים, עושקים אותנו, גם בריביות, גם בעמלות, והנה הרווחים הגדולים שאתם מציגים היום, זאת ההוכחה. אז בואו נדבר קצת על עובדות. כשאנחנו מסתכלים על העמלות, רואים את זה במחקרים של בנק ישראל ובכל הפרסומים שהם מוציאים, שהעמלות בסך הכל לאורך שנים הולכות ופוחתות. וגם כשאני מסתכלת עלינו, יש עמלות שבוטלו, יש עמלות שהופחתו. חלק גדול מהלקוחות מתעצבנים. הם מגיעים יום אחד ורואים שהסניף שלהם נסגר. הם מגיעים יום אחר והם רואים שאין יותר טלרים בסניף, שביום אחד נעלמו הפקידים שהם מכירים, הם לא יכולים לבצע פעולות פשוטות. למה אין מענה ללקוחות האלה? יש לנו עדיין מאות סניפים, יש לנו עדיין שירות אנושי מצוין, והמטרה שלנו שהסניפים שלנו, שפוגשים את הלקוחות, יוכלו לעשות עם הלקוחות פעילות בנקאית יותר חכמה, ליזום מולם, לעזור להם, לייעץ להם, ושאת הפעילות הטכנית הפשוטה, הלקוחות ילמדו לעשות בעצמם, וישלמו על זה גם הרבה פחות מאשר שילמו בעבר. התאכזבתם מהטייקונים, ועכשיו אתם הולכים חזק על משקי הבית, אבל יהיו מי שיאמרו שאתם הולכים חזק מדי, דוחפים יותר מדי אשראי, יותר מדי הלוואות ללקוחות הקטנים. אם תסתכלי על בנק לאומי גם ב-2016, ובוודאי ב-2017 שפרסמנו את הדוחות היום, אז תראי שבנק לאומי לא גדל באשראי הצרכני ב-2017, גם ב-2016 כמעט ולא, כי אנחנו באמת חושבים שאחרי הגידול המאוד משמעותי שהיה באשראי למשקי בית אצלנו וגם במערכת בחמש שנים האחרונות, זה הזמן להוריד קצת את הרגל מהגז. עכשיו את מה באה ואומרת? יכול להיות אתם לקוחות יקרים שזה קצת מסוכן מדי בשבילכם? אני חושבת שבסופו של דבר אשראי צריך לתת כאשר הלקוח צריך את הכסף וגם יכול להחזיר אותו. אנחנו נמצאים בעולם שבו יש וולטיליות וצריך לדעת מתי אשראי הופך להיות מסוכן. התמונה המפורסמת שלך, שותה דיאט קולה עם נוחי דנקנר, אני מניחה שהיום את כבר לא עושה פגישות מהסוג הזה, או שכן. אנחנו שותים דיאט קולה לפעמים, ואנחנו נפגשים עם לקוחות לפעמים, ובסופו של דבר הדבר החשוב ביותר זה שאנחנו מנהלים את תיק האשראי שלנו באופן כזה שאין לנו אשראים ללווים גדולים שיש בהם איזשהו קושי. זה סיפור ישן שאין ממנו. בנק לאומי שינה את מדיניות האשראי שלו ללווים גדולים ב-2006. קרן, זה מעל עשור. אבל עם פישמן גיליתם גישה מאוד צלחנית, כי היה ברור כבר לפני יותר מעשור שהאיש הוא פושט רגל. ולא מיירתם. עשיתם לו הנחה פה, הסדר חוב קטן שם. בסופו של דבר לא מיירתם להגיע איתו להסדר חוב, וכל העניין התגלגל לפתחו של בית המשפט רק בגלל לחץ ציבורי ותביעה של רשות המיסים. לא אתם הלכתם ואמרתם אנחנו רוצים עובדות, את הכסף. עובדות. כן. הסדר החוב עם פישמן נעשה בשנת 2003. ואף אחד לא ממש ידע עליו. הסדרי חוב זה לא משהו שמתפרסם לעניות דעתי. אבל אני לא הייתי כאן בבנק בשנים האלה. אני רק יכולה להגיד לך שהסדר החוב שנחתם עם פישמן נחתם מאוד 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 מזמן. הגענו עם פישמן לבית המשפט בזמן שהיה נכון לבנק, וזה אחרי שפישמן הפר את ההסדר. ולא הרגשתם בעניין הזה שהייתם ותרני מדי, שאם זה היה לקוח שהיה מאחר במשכנתה, אליו הייתם מתנהגים אחרת? חד משמעית לא. אומרת, לא היה יחס סלחני לפישמן. חד משמעית לא. את יודעת שייתכן שתזומני לוועדת החקירה של הכנסת בעניין של פישמן? בוודאי שאני יודעת. ומה תגידי שם? את אותו דבר. שאול אלוביץ'. יש עכשיו דיונים לגבי הסדר חוב בבזק, צריך להיפטר מבזק. אתם לא בהסדר החוב הזה, נכון? לא נתתם אשראי לאלוביץ'. אנחנו, אין לנו אשראים לאלוביץ'. למה? כמו שאמרתי לך, בנק לאומי הוא בנק עם תהליכים ומדיניות מאוד מאוד סדורה בתחום האשראי. יש לנו את אנשי האשראי הכי טובים, והתוצאה היא שאנחנו פשוט לא שם. כי מה? אלוביץ' אני מניחה בא וביקש פה אשראי, נכון? קרן, אנחנו לא נדבר פה על לווים ספציפיים. אבל אני באה ואומרת את הדבר הבא. בנק לאומי נמצא בהרבה מאוד מקומות. פה, בתיק הזה, הוא לא נמצא, ולכן אנחנו לא חלק מהסיפור הזה. אז אני יכולה להבין מדברייך שאתם הנחתם שתהיה לו בעיה עתידית של להחזיר את הכסף, ולכן מלכתחילה לא נתתם לו אשראי? אין לי מה להוסיף על מה שאמרתי. יש עכשיו הרבה צעדים מצידו של שר האוצר. אגב, הוא קיצץ לך מאוד את השכר, שר האוצר כחלון. לא אהבת את זה. דיברנו על חוק שכר בכירים בעבר, ואמרתי ש... חוק שהוא רק במדינת ישראל והוא רק למגזר הפיננסי, הוא בעיניי דבר לא נכון. אני חושבת שהוא יוצר עיוות שוק, ושאת הנזקים שלו אנחנו נראה בטווח הארוך. ולתת לבנקאים להשתולל עם השכר כמו שהיה קודם? אני חושבת שחוק שכר בכירים למגזר פיננסי הוא דבר לא נכון. אי אפשר להתחמק מהעובדה שאת אישה עומדת בראש בנק גדול, שינוי מאוד משמעותי בכל מה שקשור להטרדות מיניות, קמפיין מיטו. כשאת מסתכלת על זה, מה את אומרת?
קודם כל אני שמחה ואני חושבת שכבוד גדול לכל בחורה שקמה ועשתה את הצעד ואמרה את מה שצריך להגיד, כי בסוף כולנו רוצים עולם יותר טוב לבנות שלנו. ולי יש שתי בנות. האם יש משהו בקמפיין הזה שאמר לך, אולי אני צריכה לחדד נהלים, כי זה מן הסתם בטוח גם קורה בארגון גדול כמו שלך? אני כנראה שארגון גדול שמנוהל על ידי אישה, וכמו שאת יודעת, הארגון הזה מנוהל על ידי נשים כבר הרבה מאוד שנים, יש משהו שקורה שם נכון, כי הדבר הזה מאוד לא בא לידי ביטוי פה. וזה כנראה קשור, בסופו של דבר, לרוח מלמעלה. מה שלא היה בבנק הפועלים? אני מדברת היום על בנק לאומי. רקפת רוסק אמינוח, תודה רבה לך. תודה רבה, קרן.